האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. המועצה העליונה להגנה לאומית החליטה ביום חמישי כי רומניה תתרום לאוקראינה מערכת טילי קרקע אוויר מסוג פטריוט. ההחלטה פורסמה בהודעה לעיתונות של המנהל הנשיאותי. המניע, ההידרדרות המשמעותית של המצב הביטחוני באוקראינה כתוצאה מהתקפות מתמדות ומסיביות של רוסיה על אזרחים ותשתיות אזרחיות, בעיקר על משק האנרגיה וכן מההשלכות האזוריות של מצב זה, לרבות על ביטחונה של רומניה. הנשיאות ציינה כי התרומה נעשית בתנאי המשך משא ומתן עם בעלות ברית נאטו, על מנת שרומניה תשיג מערכת נ"מ דומה, ויש צורך במציאת פתרון זמני לכיסוי הפגיעות המבצעית שנוצרה מכך. נשיא אוקראינה וולודימיר זלנסקי הגיב וקבע כי החלטת רומניה לספק למדינתו מערכת הגנה פטריוט תחזק את המיגון האווירי של אוקראינה, כמו גם את הביטחון ברחבי אירופה. רומניה רכשה עד כה 7 מערכות פטריוט, 4 נמסרו, מתוכן 2 מבצעיות. מלבד זאת, הנשיא קלאוס יוהניס הודיע למועצה העליונה להגנה לאומית כי הסיר את מועמדותו לתפקיד המזכיר הכללי של נאטו. המועצה הצביעה בעד תמיכתה של רומניה במועמדותו של ראש ממשלת הולנד, מרק רוטה. רגע לאחר שנערכו הבחירות המקומיות ולפרלמנט האירופי ב9 ביוני, קואליציית השלטון ברומניה התכנסה השבוע כדי לדון במועד הבחירות הבאות. הבחירות לנשיאות, על רקע חילוקי דעות בנושא זה בין מפלגות השלטון, המפלגה הלאומית ליברלית והמפלגה הסוציאל דמוקרטית. הליברלים היו מעדיפים שהבחירות הללו יתקיימו לקראת סוף השנה בנובמבר-דצמבר, בעוד שהסוציאל דמוקרטים מתעקשים לשמור על התקופה שכבר נקבעה בקואליציה, ספטמבר. טענתה הנגדית של המפלגה הלאומית ליברלית היא כי קיום בחירות במחצית הראשונה של ספטמבר ישבש את תחילת שנת הלימודים, ומערכת הבחירות תחפוף לתקופת החופשות. יש לציין כי גם השנה הרומנים יקראו לקלפי לבחירות לפרלמנט הלאומי. נשיא איטליה, סרג'ו מטרלה, ערך ביום רביעי ביקור רשמי בבוקרשט, שם ניהל שיחות עם מקבילו קלאוס יוהניס ועם ראש הממשלה מרצ'ל צ'ולאקו. במסגרתן הצביע על היחסים הבילטרליים המצוינים בכל הרמות בין ארצו לרומניה, המתאפשרים בזכות קשרים תרבותיים עמוקים ונוכחותן של שתי הקהילות, האיטלקית ברומניה והרומנית באיטליה. הסחר הדו צדדי הגיע ל-20 מיליארד יורו בשנה שעברה, אמר קלאוס יוהניס. וכן ראש המדינה העריך את ההשתתפות שהייתה ותהיה לאיטליה בשנים הקרובות במשטרה האווירית של נאטו ברומניה. בתורו, הנשיא האיטלקי הכריז על עצמו כתומך בקבלתה המלאה של רומניה לאזור שנגן, והדגיש כיעד הכרחי את הרחבת האיחוד האירופי ומעורבות המדינות המועמדות בתהליך זה. בפגישה עם סרג'ו מטרלה, ראש הממשלה מרצ'ל צ'ולאקו בתורו הביע את הערכתו לתרומתה של מדינת איטליה לשמירה על הקשר של רומנים שלומדים, עובדים וחיים באיטליה עם ארץ מוצאם ועם השפה הרומנית. ממשלות רומניה ובוואריה נפגשו ביום שלישי במינכן בפגישה משותפת לציון 25 שנים ליחסים הבילטרליים. נדון חיזוק שיתוף הפעולה הכלכלי, הסוציאלי והביטחוני. הצדדים חתמו על מזכר בנושא יזמות, חברות קטנות ובינוניות וחברות סטארט-אפ. מבין מדינות גרמניה, בוואריה מייצגת את המשקיע והשותף המסחרי החשוב ביותר של רומניה, עם היקף סחר של 8.3 מיליארד יורו בסוף השנה שעברה. מרצ'ל צ'ולאקו הצהיר כי ברצונו שהחברות הבוואריות הגדולות ישקיעו ברומניה. גם ראש ממשלת בוואריה ציין שאחד מתחומי שיתוף הפעולה שיש להקנות להם תשומת לב רבה יותר, הוא זה של התעשייה הביטחונית. הנציבות האירופית הזהירה רשמית 8 מהמדינות החברות בה מפני גירעונות תקציביים מוגזמים, ביניהן רומניה, שעליה נמתחה ביקורת על כך שלא התחשבה באזהרות הקודמות של האיחוד על בזבוז. בשנת 2020 הומלץ לרומניה במועצת האיחוד האירופי ליישם בקפדנות צעדים לתיקון חוסר האיזון התקציבי עד 2022. עם זאת, בשנה הבאה היא צפויה לרשום את הגירעון הגדול ביותר באיחוד, 7% מהתוצר המקומי הגולמי. נבחרת רומניה בכדורגל פתחה עם ניצחון מעולה ביורו 2024, 3-0 מול אוקראינה, ביום שני באצטדיון הכדורגל במינכן, בבית E. הניצחון הקודם באליפות אירופה היה לפני 24 שנים, 3-2 מול אנגליה. בשחייה, דוד פופוביץ' בגיל 19 בלבד עשה את הופעת הבכורה שלו גם באליפות אירופה בבלגרד, עם זהב בגמר 100 מטר חופשי, והגן על התואר בו זכה לפני שנתיים ברומא.